שבוע טוב חברים יקרים ממכון צמח דוד, אנחנו מוצאי שבת כתיסה. אנחנו עדיין בנושא של יונתן בן שאול והקבלות ליונתן פולארד. הדברים האלה הם אמיתיים לחלוטין. אני במשך השבוע משוחח עם מלומדים וכל מיני דברים. אני אתחבר לשיעורים הקודמים כדי שלא יהיה נתק, זה כמה שיעורים. דיברנו על זה שהרב מרדכי אליהו אמר ליונתן פולארד, אתה יוסף הצדיק של הדור הזה, יוסף הצדיק היה 10 שנים בכלא, אתה היית 30 שנה, תתחברו לשיעורים הקודמים, כי זה פאזל גדול שאני בונה כאן עם השנים. אז ככה, היום, קצת גם, יש לזה קישוריות למגילת אסתר. אתם מבינים שמגילת אסתר זה המשך של הנציגות של בנימין. אסתר משבט בנימין, אסתר לא גידה למלך, לא הגידה אסתר, פתאום היא כן מגידה. מרדכי אומר לה, רגע, עכשיו את צריכה להגיד. עד עכשיו לא אמרת, תגידי לו. תגידי לו שהעם הזה שהאמן רוצה להרוג זה את. זה? מה, איך? אבל הוא לא קרא לי. תתאבדי בשביל ישראל. כאשר עבדתי, עבדתי, והיא התאבדה. כאשר עבדתי ממך, עכשיו אני הולכת למח ברצון. אני נותן פה קפיצות ורמזים, זה לא יהיה מסודר, סדר ממש פדגוגי. זה המון המון רמזים וכישורים. אז היא כן, אז היא מתאבדת בשבילנו והיא מפסידה את עולמה. כמו שיונתן, שהיא צאצאית שלו, התאבד בשביל עם ישראל. הוא הולך שניים, הוא ונוסח אליו, כדי לתקוף את הפלישתים ממקום לא צפוי, ואולי הוא לא יחזור מהמלחמה. זה מקושר גם ליוני נתניהו, שאמר למפעילים שלו, למפעילים, לשולחים שלו, אני לא חוזר כנראה מהמבצע. זה לא סתם. הדברים האלה, אנחנו בתוך ה-30 של אסתר פולארד, אני הכל יכול לסדר לכם במספרים ותאריכים, אבל תעשו בזה אתם את הסדר שלכם, כשהחידושים האלה יישמעו בצורה טובה, הם יתבררו דרך הציבור. שימו לב, המספר 30 מנחה מאוד כאן, כמו שאמרנו, 30 שנה בכלא, ויוני נתניהו בן 30, בשבילי זה הכל אותו דבר, זה נשמה גדולה שהתפרקה, על יוני נתניהו, על ביבי נתניהו, על יונתן פולארד ועל עוד כמה אנשים. כן? כמו שאנחנו אומרים שמשיח בן יוסף, הוא יכול להיות כמו רחיים הקדוש בצד של הקדושה, וגם כמו איזה מדינאי. עכשיו אני חוזר לעניינים של זה, התחדשו לי היום ממש, אני אומר לכם בשבת, ואני פשוט פחדתי שזה יברח לי. אמרתי לבן שלי, אני ארשום את זה במחשב, מי ישמע את זה? בוא נשמיע את זה לציבור היקר ויעשה מזה פנינים. ויפדו העם את יונתן ולא מת, כאילו השלטון הסברנו, לא אכפת לו מיונתן. כמו יונתן פולארד, השלטונות אמרו ש... בואו, ארצות הברית, לא רוצים להסתבך איתה. גם שם שאול אומר, יונתן, ימות בגלל שהוא אכל מהדבש. אבל העם אמר לו, עכשיו בואו תחברו אליי, תראו איזה יופי, כל זה אמרנו. וכתוב, חי השם אם יפול מסערת ראשו ארצה, אני מצטט בעל פה, סוף ספר י' ד'. ומה העניין של שערות? לא התחלתי לחשוב על זה. אני בטוח שזה בצירופים שעושה הרב מתתיהו גלזרסון, עוד לא הסתכלתי שם, הוא מביא דברים על פולארד, בטוח. אבל לי עברי כיום, תוך כדי שאני ככה לומד, הלכתי לנמנם קצת, התעוררתי, אמרתי, רגע, אם יפול מסערת ראשו ארצה, מה סערת ראשו? רק 3 אנשים בתנ״ך יש סערת ראשו, על אדוניהו ועל עוד אחד, לא ידוע, יש ליונתן פולארד שערות, היו לו שערות כל הזמן, שערות זה דינים. הרבי משה דוד ואלי אומר שבגבורת שערותיו הוא גם עשה משהו, לא ברור מה. אבל העם אומר לא ייפול משערת ראשו, ואני אומר לכם שיש פה נוטריקון פולארד, ייפול משערת ראשו ארצה, ייפול משערת ראשו ארצה, ייפול ארצה, ייפול ארצה, ייפול ארצה, צלצל לי בשבת, אני אומר לכם את זה ככה ישיר בלי פילטר, פול ארצה. פולארד, ארצה זה ארד, ארד בערבית, לארד. מה זה לארד? ארץ, אדמה, לארד, כן? ארצה, הוא נפל ארצה והוא נפל לכלא באמת. הם אומרים, לא ייפול מסערת ראשו, ארצה, כן? סוג של נוטריקון פולארד, אבל זה, אתם יכולים להגיד, זה משהו צדדי, אבל יש פה פאזל ענק, אני לא יודע מאיפה להתחיל. פשוט כל שבוע עולים לי 10 ואני אומר חלק פה. ועוד פעם, יש מטה רק לאיש הזה. וגם אצל אסתר יש שרביט, לא מטה.
הם צריכים להתאבד על עם ישראל. מרדכי אומר לה, תיזהרי לך. את חושבת שאת תישארי שם במלכות? אהלן וסהלן. עם ישראל יתקבל הצלה. אם את לא רוצה להציל אותו, את לא... הוא מפחיד אותה, הוא מזדעזע אותה, ואז היא אומרת, הולך כנוס את כל היהודים. יש פה גם הרבה משחק, שאם תסתכלו על, על, על הדברים של אסתר פול הצדקת, שהיא נכנסת ללשכה של הרב אליהו, בלי תור, אומרים לה, תיכנסי, כי יש משהו בהול לגבי יונתן, והוא אומר לה, הדרכה, וזה, ופה, ואפילו יש מקום שמראה שהוא לקח ייסורים בשבילו. על כל פנים, יש פה, זה מצלצל, אסתר למלך בשם מרדכי, אסתר נכנסת למרדכי אליהו, והיא ככה אומרת, הולכת להתפעל בכותל, היא מספרת, היא מדברת עם המלך מלכי המלכים, היא מאמינה גדולה, האנשים האלה מאמינים, אני לא יודע איך, הם היו רחוקים לכאורה מהיהדות, ונכנסו והתקרבו ברמות, שאתה לא מבין, מה את מתחתנת עם בן אדם שהוא בכלא, ולך תדע מתי הוא יצא, אין להם ילדים בכלל, מה הולך כאן? איך אמר יונתן בעצמו, אני לא יודע מי זאת האישה הזאת, לא נדע. כן, זכיתי להיות אצלו בניחום, לשבת לידו טיפה, להחזיק את ידו, לנשק את ידו. כשאני שומע דברי תורה ממנו, זה לא כמו מלומדים, מרבנים, זה משהו אחר, זה אדם שהוא זך מייסורים, והוא גם לא מתבייש, הוא אומר את האמת. הוא אומר, זה לא ככה מתנהג גנרל יהודי. אתה רואה שבתודעה שלו זה גנרל יהודי, תראו בסרטונים שיוצאים עכשיו, של כאן 11. הוא כבר אמר לאנשים כשהוא היה צ...